אז כאן קוראים לי ביבי. ביבי בסווהילית, שזה השפה של מזרח אפריקה. אני יודעת שאצלנו ביבי זה משהו אחר לגמרי. אז כאן ביבי זה סבתא. וכולם פה קוראים לי סבתא. אז חזרתי סבתא ואני אוהבת את זה, כי אני כבר יודעת, אני כבר חוויתי את זה במסע הראשון שלי. אהבתי מאוד את הכבוד שיש להם לגיל, ואני יודעת שזה כבוד, וזה ממש לכבד אותי ולשמח אותי. אז ממש אנשים שיכולים לעבור ברחוב ולשאול אותי משהו, אז הם יכנו אותי ביבי. כי כאן כל הכינויים זה כינויים של משפחה. זאת חברה מדהימה שכל הזמן מחברת, כל הזמן יוצרת קהילה. אז יכולים לקרוא לך אחות, או אימא, או דודה, או סבתא ברחוב, וזה סימן של כבוד ושל קרבה. משהו שאומר, אנחנו כולנו ביחד. אז קוראים לי ביבי, או שאימא אומרת לילד שלה, תגיד שלום לביבי, והשלום שלהם לזקנים הוא מילה אחרת, זו מילה מכבדת יותר, ברכה מיוחדת. ואלה הם חיי כאן. רוב הזמן, כמו שאמרתי, על הקילימנג'רו, עם המון ילדות וילדים מתוקים נורא. היום אני כבר, אני הייתי יוצאת איתם כל אחרי הצהריים לאיזה הרפתקה. הילדים זה שער נפלא להכיר את הסביבה ואת הקהילה, כי הם כל הזמן מסתובבים וכולם מכירים אותם.